ערב טוב, כשקובי הציג לי את יום העיון, הוא אמר לי, עמוס גלעד יבוא, הוא ידבר הרבה, יישאר לך רק 5 דקות. אמרתי לו, אני מכיר את עמוס גלעד, הוא לא יבוא. בטח לא ביום חמישי, שכל הערכות המצב במשרד הביטחון ובמקומות אחרים. אמרתי שהוא לא יבוא, ביום חמישי יש הערכות מצב אצל שר הביטחון, שר ביטחון חדש, הערכות המצב הן עמוקות, ולכן הכנתי איזה מצגת שתהיה לי ספר, והאמת היא שככל שהיום הזה יתקדם, אז די גמרו לי את המצגת, אז שלחתי אתכם להפסקה, הכנתי מצגת אחרת, אני רוצה לפתוח באמת לברך את יואל ואת קובי. קודם כל לעריכת המחקר, אחרי זה להוצאת, לא יודע אם קוראים לזה ספר היום, נקרא לזה ספר. למה אתה חייב לקלקל? לא, זה מחקר רציני. והדבר שהכי אהבתי בו, ולא הצגתם אותו היום בכלל, אז אני אציג אותו קצת, זה שאתם לאט לאט מקבלים את הגישה שלי שאיפה שאפשר צריך לשים מדדים כמותיים. אחרת אתה הולך לאיבוד, במיוחד בבעיות מסובכות. אם יש בעיות שאפשר לפתור אותן במטריצה של 2x2, בסדר. אבל רוב הבעיות במזרח התיכון הן מטריצה מאוד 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 מסובכת, ואז הדרך היא לעשות איזושהי אגרגציה, סיכום של מדדים. ויש את זה בספר הזה, אז אני מודה לכם על הספר, ואני מודה לכם על הערב עיון המאוד מאוד מעניין הזה. אני ממש שמח שהיו איתנו פרופסור שמעון שמיר, שתמיד אני נהנה הנאה בלתי רגילה ולומד מהניתוחים שלו, פרופסור עוזי רבי, שמבחינתי הסיכום שהוא עשה פה זה הסיכום של היום פה, של הערב, ופרופסור האורח שלנו מחיפה, וכמובן הדוקטורית שלנו, פרופסור בני מילר כמובן, ודוקטור לינדנשטראוס, וכולכם באמת הייתם מצוינים. עכשיו אני חושב שהשאלות שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו לגבי הנתיב הכישלון המדינתי, הוא האם הוא כללי ופרטי. האם זה תיאוריה כללית, כמו שהסביר אותה באמת בצורה יוצאת מהכלל פרופסור שמיר, כישלון כללי של העולם הערבי, או זה כישלון פרטי, כל מקרה לגופו. והאמת שאם הקשבתם טוב ב3 שעות האחרונות, גם וגם. גם וגם. יש מאפיינים שהולכים לכל הרוחב, ויש מאפיינים נקודתיים ששייכים לכל מדינה. השאלה השנייה, האם אנחנו יכולים להצביע על הגורם הראשי לכישלון? האם זה גורם כלכלי? האם זה גורם פוליטי? האם זה גורם תרבותי? האם זה גורם דתי? וגם פה אנחנו באחרי 2.5 שעות מבינים שכל הגורמים משחקים. ובכל אחד מהמקרים הם משחקים מעט אחרת. השאלה הבאה היא, האם אנחנו בתחתית של התופעה או שאנחנו עוד בדרך למטה? האם אנחנו ב6 מדינות מפורקות וזהו, ועכשיו הם יתחילו להתחבר מחדש, או שאנחנו בעוד 6 מדינות שיואל היטיב להציג אותם, והם עוד בכלל לא התחילו את תהליך הפירוק? שאלה מאוד קשה. מאז שנחרב בית המקדש, נלקחה נבואה מנביאים וניתנה לקטנים ושוטים, ולמרות זאת, בלי להתיימר להיות נביאים, אנחנו מנסים כן להסתכל קדימה, לנסות לחזות לאן התופעה הזאת הולכת. אני חושב שאם נשווה את מה שקורה פה למה שקרה באירופה במאה ה-17, מלחמת 30 השנה, שיש לה הרבה מאוד מאפיינים דומים למה שמתרחש היום במזרח התיכון, מבחינה דתית, מבחינה לאומית, מבחינת המבנים הפוליטיים, אז אולי במאה ה-21 הדברים הולכים מעט יותר מהר, אבל לא הרבה יותר מהר.
מתקדמת. אני לא יופתע אם זה ייקח עוד 10 שנים לפחות עד שהמזרח התיכון יתייצב בתצורה חדשה. ובסוף השאלה היא באמת מה המשמעויות לישראל. אז השאלה הבאה שאני רוצה לדבר עליה, אני אחזור כמובן למשמעויות לישראל בסוף, זה תמיד מאשימים את המודיעין בכשלים, זה בסדר, זה תפקידו, אבל גם האקדמיה לא הצטיינה פה, והחיזוי של הטלטלה במזרח התיכון לא קרה כמעט בשום מקום. היה לנו באמן מודל על היציבות של מצרים, היו בו את כל הפרמטרים הנכונים, הכלכלה והשסעים החברתיים והאחים המוסלמים והמעמד של הצבא והתלות במעצמות או במדינות המפרץ. ואיפשהו לקראת סוף הקדנציה שלי, 2010, המדדים התחילו לעלות מירוק לצהוב, לכתום, אף אחד לא הגיע לאדום, אבל התחילו להצטבר אותות. ואז על הירחמו, עומר סולימן הגיע לארץ, ובפגישה איתו אמרתי לו שנראה לי שבמצרים מתחיל להיראות איזשהו תהליך של שבר, ובמיוחד מובארק, על פי הנתונים המודיעיניים, היה צריך ללכת לעולמו בסוף 2010. רק שתבינו. ושאלתי אותו מה יהיה אחרי מובארק, לא העליתי בדעתי שזה יהיה לפני מובארק. הוא אומר לי, ג'נרל ידלין, אל תדאג, אנחנו יודעים טוב מה קורה במצרים, אנחנו כבר החלטנו מי יחליף את מובארק אחרי 120, והכל יהיה בסדר, אל תדאגו, אל תדאגו. וזה איש עם בין 250,000 לחצי מיליון אינפורמרים everywhere. והוא לא ראה מה קורה. וגם אנחנו התמקדנו בצבאות, באליטות הפוליטיות, והיו תמרורי אזהרה, וכמו שנאמר, רוב המומחים למזרח התיכון חשבו שיש בעיה אחת שצריך להסתכל עליה, זה הסכסוך הישראלי-פלסטיני, ובמקרה הטוב איזה שתי מדינות לא יציבות, הנקראות לבנון וירדן, קטנות, ואף אחד לא שם לב לגדולות, לעיראק שהאמריקאים פירקו אותה ולא הצליחו להרכיב אותה מחדש, למצרים, לסוריה. ושאלת מפתח מאוד מאוד גדולה היא איראן וסעודיה. כי אלה היום שתי המדינות המובילות במזרח התיכון. ב-2011, בעודי עמית מחקר בוושינגטון, ובעודי אוהב מאוד את המדדים הכמותיים, הצגתי להם מודל של יציבות, וזה כבר אחרי מצרים, אחרי טוניסיה. תראו, עם כל הכבוד למצרים ולסוריה, המדינות החשובות במזרח התיכון, מה שבאמת יהפוך את המזרח התיכון, זה עם סעודיה או איראן או שתיהם. והחברים האקדמיים שם אמרו לי, עמוס, אל תיגע. אל תיגע, איזה מודל שלא תעשה, אתה טיפול על הפנים. וכמותי זה לא טוב. צריך משפטים כאלה יפים במדעי המדינה, זה יותר טוב. אבל אני העזתי וכתבתי את הספר הזה, שלא פרסמתי אותו באמריקה כי הם לא רצו, אבל פרסמתי אותו שנהייתי ראש המכון, אני קובע מה מתפרסם. ופה יש תחזית מ-2012, 2011, התחלתי, 2012 גמרתי, שאומרת שסעודיה ואיראן מאוד יציבות, וזה על בסיס הרבה מאוד פרמטרים, הרבה מאוד פרמטרים, במדד של יציבות מ-0 ל-100, 100 הכי יציב, סעודיה 80 ואיראן מאוד קרוב לזה. דרך אגב, גם סוריה, יש פה תחזית מאוד מעניינת של טקו. חוסר יכולת להכריע. אז אני מאוד מעודד את המספריות. אני חושב שזה ממקד, ותכף נעבור גם על המספרים של קובי, של קובי ושל יואל, אם כי יש לי הערות למודל שלהם, אבל זה בהזדמנות אחרת. אני חושב שאם אנחנו צריכים להצביע על נקודה אחת שבה הטלטלה לא נחזתה ובה צריך להשתפר, זה נושא זרמי העומק. זרמי העומק, מה קורה בפייסבוק של הסטודנטים, מה קורה במחנות של הצבא, אצל החיילים היותר פשוטים, מה קורה בשווקים, מה קורה במסגדים, מקומות שהסנסורים המודיעיניים לא נמצאים שם.
מקומות שלפעמים האקדמיה לא נמצאת שם. אני חושב שכל מי שרוצה להבין היום, לא רק את העולם הערבי, את היציאה של בריטניה מהשוק המשותף, מאירופה, לא מהשוק המשותף, מה-EU, את המועמדות של טראמפ לנשיאות ארצות הברית, שאין מומחה פוליטי אחד רציני שלפני שנה אמר שזה יקרה. אין, הם מודים בזה כולם. זה בגלל שאנשים לא קוראים מספיק טוב את זרמי העומק, והמקום הכי טוב לקרוא אותם היום זה ברשתות החברתיות, אם כי גם פה יש נקודת הזרה. והראה לכם יואל מה עשו קריאות של רשתות חברתיות במקום שיש בו חדירה עמוקה של רשתות חברתיות בסעודיה, ובסוף ברחוב לא היה אף אחד. אז זה מדע שגם אותו צריך ללמוד ולקרוא בזהירות. אם היה פרמטר אחד שחבל שלא שמו אליו לב, כי הוא היה בוטה, זה הדוח של האום, AHDR, דוח הפיתוח האנושי, לא המערבי, הערבי, והדוח הזה בעצם אמר שהעולם הערבי בבעיה. לא כתוב פה התאריך שלו, אבל הוא מ-2002. והדוחות האלה יצאו גם בהמשך. שמונה כאלה. יפה. עד אביב ערבי. הפיתוח האנושי הערבי. הערבי, אמרתי. בעצם הוא הצביע בסוף על שלושה דברים בעולם הערבי, שעוצרים אותו, גוררים אותו אחורה. זה היעדר חופש ודמוקרטיה, זה מעמד הנשים, 50% מההון האנושי, מהיכולת של הידיים והמוח לייצר את התוצר הלאומי הגולמי, והפיגור הטכנולוגי בעצם השאירו את העולם הערבי מאחור. כי אם הולכים אחורה ל-1950, העולם הערבי באותו קו, עם דרום אמריקה, עם מזרח אסיה, המקומות האלה נסעו קדימה, והעולם הערבי נשאר מאחור. וגם הפתרון הוא בעצם ההופכי של הבעיה. חיזוק שלטון החוק, חיזוק הדמוקרטיה, שוויון לנשים, חינוך, השקעה בטכנולוגיה. נאמר כבר, ועל זה אני אעבור מהר, העולם הערבי נוצר על פי מודל מדינת הלאום האירופאית, המערבית, הדמוקרטית, והוא לא התאים למפה האתנית ולתרבות שהייתה בעולם הערבי, כאשר הוא חולק עם בעצם ההתמוטטות או הסופה של האימפריה העות'מאנית. כי מישהו אמר פה, אני לא זוכר, אחד הפרופסורים, שתמיד היה משהו תלוי מעל המדינות הערביות. מזכיר לכם, 400 שנה, מה שהיה תלוי זה היה האימפריה העות'מאנית. צריך לזכור את זה היום, כשמסתכלים על טורקיה. 400 שנה זה הרבה זמן. וגם אחרי זה, בריטניה, צרפת, והרעיון של הפן ערביזם, ופחות או יותר לקראת המאה הזאת, הכל מתפרק. ואין רעיון מסדר, אין אל מי להסתכל, אין מעצמת על אחרי 2003 שמתעניינת יותר מדי במזרח התיכון, ומה שעולה זה רק כוחות מפוררים ולא כוחות מאחדים שדוחפים קדימה. על זה דיברנו, לאן זה הולך. אפשר להתפרק בהסכמה. הגבולות האלה של סייקס פיקו, של סן רמו, היה פה תיקון, והתיקון הזה הוא נכון. אנחנו כולנו אוהבים לדבר על סייקס פיקו, כי זה בדיוק 100 שנה, אבל מה שסידר יותר זה סן רמו. אפשר להתפרק בהסכמה, אם כי העולם מאוד מאוד לא אוהב שינויים בגבולו. אז צ'כוסלובקיה נהייתה שתי מדינות, ושם זה היה בהסכמה, זה היה מאוד ברור, עם שני לאומים, לא נלחמו אחד בשני, השכנים הסכימו, זה נראה טוב, אבל זה היוצא מהכלל, המעיד על הכלל. במזרח התיכון זה הולך להיות הרבה הרבה יותר קשה, ואני תכף אעבור את המדינות אחת אחת. המזרח התיכון יכול להמשיך להתפרק לישויות עצמאיות, ללא הכרה של מי שהיה קודם בשלטון, ללא הכרה בינלאומית, ולחיות ככה, כמו שאמרתי, כמו שאירופה חייתה מאות שנים, אבל זה היה ימי הביניים, ואנחנו נהיה שוב בימי הביניים. והעולם יעשה כל מאמץ לשמור את המסגרת המדינתית. אם אני צריך לתת פה פרדיקציה אינטליגנטית, אני חושב שזה יהיה לו מאוד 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 קשה.
דיבר יואל על על המלוכות. אני חושב שהוא ניתח את זה מאוד מאוד יפה. מה שעומד לרשותם, מה שלא עמד לרשותו של מובארק או של אסד, זה הרבה הרבה מאוד כסף ולגיטימציה. שני המצברים האלה עדיין מלאים. לסעודים היה בתחילת האביב הערבי 850 מיליארד דולר בקופה. זה יורד בקצב של 100-150 מיליארד בשנה. 5 שנים הם יכולים להחזיק מעמד. השאלה מה יקרה למחיר הנפט לפני שהם יגיעו למטה. גם הלגיטימציה תעבור איזושהי טלטלה עם המעבר לדור השלישי. בדור השני ידעו איך עוברים מבנו של אבן סעוד לבנו של אבן סעוד. 26 היו בערך, אבל זה המלך האחרון, והמעבר לדור של המאות נסיכים, של הנכדים, לא הולך להיות פשוט. עיראק. עיראק במדד של קובי וגוז'נסקי, אלא אם לקחתם את המדד ממישהו אחר, פה המאה הוא לאי יציבות. שעולים למעלה זה אי יציבות. ככל שתראו מספר יותר גבוה, זה יותר אי יציבות. אז תכף תראו שסוריה ולוב הם ב-108 ועיראק היא ב-104. עיראק נמצאת במצב שהיא תקועה. היא לא יכולה להיות מדינה אחת חזרה. לא יכולה. הקורדים כבר דה פקטו עצמאים. בין הסונים לשיעים יש 200 אלף אנשים ששפכו את דמם. קשה מאוד לאחד את עיראק חזרה. מצד שני, הפתרון הטריוויאלי של 3-state solution, סוני, שיעי וקורדי, הוא מאוד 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 בעייתי. חסם אחד שלו זה הנפט, שקיים רק אצל הקורדים והשיעים, ולכן הסונים לא מוותרים כל כך מהר, ויש להם עוד תקוות להחזיר את ימיהם כקדם. בגדד עצמה כבר קשה מאוד לחלוקה, קשה מאוד לחלוקה, והקהילה הבינלאומית מאוד לא אוהבת את הפירוק של עיראק. אין מי שתומך בזה, כמו שהיא לא אוהבת את הפירוק של סוריה. אבל בו בזמן שבסוריה לא תהיה להם ברירה, בעיראק הם עוד חושבים שבעזרת איראן הם יוכלו להרכיב את המדינה הזאת מחדש. תימן כמעט בשיא של הכישלון המדינתי. היא לא מדינה כל כך חשובה בשבילנו, אבל היא מדינה שמדגימה היטב את הבעיה, שבה הכוח המרכזי התמוטט, עוני מהקשים בעולם, מרד אחד שנקרא שי, אבל הוא בעצם לא בדיוק שי, מרד שני שאנשים לא שמים אליו לב, אבל אלה שמתחזקים, ששניים רבים, השלישי מתחזק, זה אל-קאידה. אל-קאידה באיראן, אל-קאידה בחצי האי הערבי, ועוד תנועות בדלניות בדרום, והסיכוי של תימן לחזור להיות מדינה הוא אפילו יותר נמוך מהסיכוי של עיראק. עכשיו, תימן היא בדיוק הדגמה לזה שהכישלון לא נשאר לוקלי. היא משפיעה על סעודיה. נאמר פה שהמלך הצליח לגבש קואליציה, אבל לא זה מה שבוחנים. בוחנים אם הקואליציה הזאת השיגה את התוצאות. והמלך הזה מצא מה שכולנו מצאנו, שבשבוע הראשון שחיל האוויר תוקף, וה-CNN משדר את הפצצות המדויקות פוגעות במטרות, זה נראה טוב. ואחרי חצי שנה מחזירים את הארונות הביתה, אמנם זה בעיקר ל-UAE, אבל זה מתחיל להיות יותר ויותר קשה. אם תימן תתפרק, היא תשלח עוד גל של פליטים. פה זה יותר קשה, צריך לעבור את כל המדבר, אבל זה יכול להשפיע גם על סעודיה, גם על מדינות המפרץ, וגם לכיוון המזרח התיכון ואירופה. לוב ביחד עם תימן מככבת עם המדד הגבוה ביותר. שימו לב שבלוב כולם סוני, כולם ערבי, כולם פחות או יותר אין להם סיבה לא להיות במדינה אחת, ובכל זאת היא התפרקה לרמה הזו.
וזה מראה שאסור לגעת בממד אחד. זה לא הכל סוני שיעה. ואתם יודעים מה? יש להם גם נפט. והם לא 80 מיליון כמו המצרים. הם בסך הכל 7 מיליון. ובכל זאת המדינה מפורקת לחלוטין. ואם היא תתפרק עוד, ההשפעה של זה על מצרים היא צריכה להדיג אותנו. כי לוב נראית רחוקה, כשלוב מייצאת את הבעיות שלה ואת הנשק שלה למצרים ולסיני, זה מתקרב אלינו. המדד הזה שם את סוריה קצת מתחת ללוב ותימן. אם אני הייתי עושה אותו, היא הייתה בראש. אני חושב שסוריה היא הבעיה הקשה ביותר, גם למזרח התיכון וגם למדינת ישראל. בסוריה מתנהלים בו זמנית שלוש מלחמות. מלחמה אחת שהיא מלחמת אזרחים, מלחמה שנייה שהיא מלחמת פרוקסי של האיראנים והחיזבאללה נגד החברים שנתמכים על ידי סעודיה, קטר, טורקיה, ומלחמה שלישית גלובלית. באותו אזור טסים מטוסים של חיל האוויר האמריקאי ושל חיל האוויר הרוסי, ולפעמים כנראה של עוד כמה חילות אוויר. וזה מצב מאוד מאוד מסוכן וגם קשה נורא לפתרון. קשה נורא לפתרון. תסתכלו על הדבר הזה. זה השחקנים בסוריה. זה כולם נגד כולם. ולא שמתי פה את ה-157 ארגוני אופוזיציה. רק את הארגונים הראשיים. אתה מנסה לפתור את זה בהפסקת אש, אז דאש ונוסרה לא בהפסקת האש, רק עם הארגונים המתונים. אבל ההבדל בין נוסרה לבין הארגונים המתונים הוא לא תמיד ברור. לא פוליטית, לא גיאוגרפית. אז אתה לכאורה מפציץ את נוסרה, אבל אתה פוגע בארגונים המתונים. אז יש בו זמנית הפסקת אש, בו זמנית מלחמה, ובו זמנית מנסים כל פעם להביא את החבר'ה לז'נבה ולהגיע להסכם פוליטי. זה נראה כמעט בלתי, בלתי, בלתי פתיר. מצרים יורדת מתחת למאה, היא 90. אני חושב שיש במצרים הרבה מאוד אלמנטים של מדינה כושלת, אם כי השלטון המרכזי עדיין יש לו את הבלעדיות על הכוח, אבל בעיות מבניות מאוד מאוד קשות, במיוחד בסיני, אבל גם בקהיר. אני מסכים לגמרי עם הניתוח שסיסי זה ההמשך של משטר מובארק, אבל כל הרעות החולות שלא ראינו את כולם ב-2008, 9, 10 של משטר מובארק חוזרות. ואמר פה מי שאמר, $55 מיליארד זה בערך בין 10 ל-12 שכתבתי פה בשנה, תמיכה חיצונית מהמפרץ. ואם המצבר של סעודיה ייגמר, מצרים נופלת למקום מאוד קשה, כי הכלכלה המצרית תלויה היום בכסף שמגיע מסעודיה וממדינות המפרץ. זה מאפשר לשמור את מחיר הלחם ומחיר הדלק במקום סביר, וכולנו יודעים שבמצרים עולה מחיר הדלק ומחיר הלחם, המשטר נופל. המשמעות של זה על ישראל היא דרמטית, היא דרמטית. כי היא מדינת מפתח, היא המדינה השכנה לנו, היא מדינה מובילה בעולם הערבי, ותראו איזה הבדל בין כשמצרים עוינת למצב כמו היום, שמצרים היא בעלת ברית. בעלת ברית גם מדינית, גם בהיבטים ביטחוניים, ועם חפיפת אינטרסים מאוד גדולה למדינת ישראל. לבנון, שמתם אותה יותר גרוע מירדן, אני חושב שזה נכון. שמתם אותה מתחת למצרים, אני חושב שזה לא נכון. אני חושב שמצבה יותר קשה ממצרים. גם מתחילה מנקודה מאוד נמוכה של פסיפס אתני, דתי, מאוד מאוד שברירי. גם סוגיית הפליטים שלא קיימת במצרים. יש לה בעצם יתרון אחד. יש קבוצה של מדינות שלא נפלו באביב הערבי, לא כי הם מלוכות, אלא כי הם ציבור לומד, מצולק, ולא רוצה לחזור לשם. ירדן, לבנון, אלג'יריה, אתם יודעים מה? הרשות הפלסטינית. מדינות שהיו במלחמה פנימית, ששילמו מחיר כבד בדמים ובדמים,
או בפוליטיקה, ואמרו, חברים, אנחנו מסתכלים על סוריה, אנחנו לא רוצים להיות שם. מסתכלים על תימן, לא רוצים להיות שם. במידה מסוימת זה מחזיק איזושהי יציבות בלבנון. לבנון מבחינתנו חשובה מאוד. הכוח הצבאי, הקונבנציונלי, המשמעותי שנותר לנו על הגבולות, זה לא חמאס ולא דאש. זה חיזבאללה בסדרי גודל. וחיזבאללה זה גם שלוחה איראנית, זה מקבל נשק גם מסוריה וגם מרוסיה, וההתמודדות עם חיזבאללה תהיה לא פשוטה. זה לא יום עיון על חיזבאללה. מי שמאוד מודאג, אנחנו ננצח בו בסוף, אבל המחיר לא יהיה קל. לא יהיה קל. ומתי חיזבאללה יפסיק להתעניין במדינה הנופלת הנקראת סוריה, וינסה להחזיר לעצמו את הלגיטימיות, ולשקם את מעמדו בעולם הערבי כמי שנלחם בישראל, כמי שמוביל את ההתנגדות, מי שהערבים יכולים להיות גאים בו, ולא לגנות אותו על היותו ארגון קרימינלי שרוצח סונים בסוריה, מתי זה יקרה? אנחנו פה צריכים להפעיל את כל המחושים שלנו ואת כל הסנסורים ואת כל יכולת הניתוח כדי להיות מוכנים לזה ולא להיות מופתעים עוד פעם ממלחמה שלא בדיוק שמנו לב שהיא הגיעה. ירדן נאמר, המדינה הכי לא יציבה, איך הגדרת את זה? המדינה לא יציבה, יציבה ביותר. הכי לא יציבה שהיא יציבה ביותר. יש פה הרבה בעיות מבניות. מה שמחזיק את ירדן, אני חושב שהיטיב הפרופסור והשגריר שמיר להסביר, אני לא אחזור על זה, אבל יש שם אותו מודל ששמנו על מצרים, צריך לשים על ירדן. לגבי המתחים הפנימיים והלגיטימיות של המלך והסוגיות הכלכליות, גם בירדן כמו בלבנון, אין רצון רב לחזור למלחמת אזרחים. מסתכלים מזרחה, רואים מה קורה בעיראק, מסתכלים צפונה, רואים מה קורה בסוריה, דרומה, מה קורה בתימן, אין להם שום רצון לחזור לשם. הפרק הכי בעייתי בספר הזה, מבחינת הדיון הפנימי במכון, היה סוגיית הרשות הפלסטינית. האם זה באמת כבר עכשיו מדינה כושלת? אז הטענה הייתה, זה לא מדינה, זה רשות. והדבר השני היה, אם ניתן ויקרה הנס ונגיע להסכם והסדר, האם אנחנו לא מייצרים על ידינו מיד מדינה כושלת, שכמו שכבר למדנו, היא לא נשארת בגבולותיה. היא מייצאת את הכישלון או את הבעיות, או את הטרור, או את הפליטים למדינה השכנה. שמענו פה מפרופסור שמיר שאנחנו אשמים בזה. אני לא מקבל את התזה הזאת במלואה, יש בה כמובן גם אמת, אבל אני חושב שהרבה מים זרמו בירדן ובירקון מאז משה דיין. הרשות הפלסטינית קיבלה איזושהי עצמאות, עזה מנותקת לגמרי. אז אפשר עוד פעם להגיד שלכאורה היא במצור, היו לה שנים שהיא יכלה לנסוע למצרים כמה שהיא רוצה. יש פה בעיה מאוד קשה, לא שמתם לזה מספר ובצדק. אמר פרופסור רבי, ואני לא יכול שלא להסכים, הכישלון מסביבנו שיפר את מצבנו האסטרטגי. אני הייתי בכנס הרצליה בשנת 2011, והייתה שם אווירה קלה של היסטריה, שהאביב הערבי הזה הולך להתנפל על ישראל, להחמיר את מצבה, לשים סביבנו מדינות קיצוניות, ואני חושב שאפשר לראות הסכמי השלום נשמרים למרות האביב הערבי עם מצרים וירדן. ההרתעה הישראלית חזקה בכל הזירות. צה"ל ביפר הוא הצבא החזק ביותר באזור. הצבא הסורי שהיה איום היחוס בעצם כמעט לא קיים. אין היום איום קיומי על מדינת ישראל. חיזבאללה עסוק בסוריה. יש לנו חפיפת אינטרסים מאוד מעניינת עם המדינות הערביות הסוניות. אני מקבל לגמרי את מי שאמר פה שזה לא איזה ירח דבש, זה תלוי מאוד מאוד בהתקדמות בנושא הפלסטיני, ודאש פחות או יותר, למרות שהוא על גבולותינו, בסוריה, בגולן ובסיני, יש לו אויבים אחרים, ואנחנו האויב מספר 2 שלו. אני מקבל ממש את הניתוח הזה. שאלה מה עושים עם הדבר הזה? המצב טוב, אז בוא לא נעשה כלום, או המצב טוב, בואו ננצל אותו, יש פה גמישות, לקחת יוזמות בפחות סיכוני.
אז זה השקף האחרון. אבל יש בו 12 ריבועים. אני אחזיק אתכם עד 7. וואלה, עבר. כבר 7. טוב, אז הריבוע הראשון נגמר. אנחנו לדעתי לא הגענו לתחתית, ואנחנו נראה את זה עוד הרבה זמן. אנחנו בעד המדידה הכמותית, ונע כל הזמן להסתכל על שתי המדינות החשובות, סעודיה ואיראן. זה לא קץ ההיסטוריה, זה לא מלחמה של ציוויליזציות, זה ציוויליזציה ערבית במזרח התיכון, שיש לה בעיה מבנית, פוליטית ותרבותית, שתקשה עליה לצאת מהמצב של מדינות כושלות שהגיעה אליה. כל מקרה הוא ייחודי, אבל בסוף הכל מתחבר. איך יוצאים מהמשבר? צריך לטפל בכלכלה, זה בעיניי דבר בסיסי. כישלון של המזרח התיכון הוא קודם כל כישלון כלכלי. עוני, אבטלה, ירידת מחירי הנפט או תלות בנפט שהמחירים היו גבוהים. למזרח התיכון אין רעיון מסדר ואין לגיטימציה למנהיגים. שתי בעיות מאוד מאוד קשות שבהן צריך לטפל. האם המצרים דיברו על אסלאם מודרני, רפורמה באסלאם? האם הם מסוגלים לעשות את זה? האם מישהו מסוגל לעשות את זה? איזושהי תוכנית מרשל חיונית לנושא הכלכלי, האם יש מישהו בעולם שיכול להרים היום תוכנית מרשל? ארצות הברית עם חוב גדול שהחליטה לא להתעניין במזרח התיכון, אירופה שמתפרקת, מה שהיה לה השקיע ביוון, הרוסים עם מחירי נפט נמוכים, בבעיה לא פחות קשה מהערבים, הסינים מאוד זהירים, לא ברור מי יעשה תוכנית משל, למרות שהיא חיונית. צריך לעדכן את החוזה החברתי, להתאים אותו למאה ה-21, אחרת נשאר במאה ה-16 וה-17, ואמרתי, חינוך, הייטק ושוויון לנשים, ב-2002 הצביעו על הבעיה, וזה גם הפתרון. משמעויות לישראל, זה נאמר הכל. לא להיות בפאניקה, לא להיות באופוריה. ישראל היא לא הבעיה של המזרח התיכון, אבל לא הפסיקו להגיד לנו, פעם אמרו לנו שאם יפטרו אותנו, הכל ייפטר. היום אומרים לנו, אתם בכל זאת חלק מהקיצוניות. נא לכו קדימה. אני חושב שלא צריכים להגיד לנו. לא צריכים ללכת כי זה אינטרס שלנו. זה הזדמנות לקדם את הפתרון של הסכסוך הישראלי. אני לא אגיד פתרון. פתרון זה תרבות אמריקאי, שלכל בעיה יש פתרון. אבל אפשר לקדם את פתרון הסכסוך, לשפר את מעמדה המדיני של ישראל. יש פה הזדמנות נדירה. ובטווח הארוך להתכונן לשני הדברים. לקוות לשכונה יותר טובה, אבל להיות מוכנים לשכונה קשה. תודה רבה.